שלום לכולם, ברוכים הבאים לפודקאסט נוסף של שפות-שלי. שמי האריאל, אני נמצא כאן עם ג'וש. How are you, Josh? Hello, Ariel. I'm all right. How are you? I'm doing great. We're doing the podcast יום שישי, לשם שינוי, for a change. Yeah, it's different. Friday afternoon, relaxed. And היום אנחנו נדבר על עדיפויות, preferences. אז בוא נתחיל. So how about we start with a question. Ariel, do you play any instruments? No, I do not play any instruments. At all? מה זה instruments? Instruments זה כלי נגינה. כלי נגינה. אבל זה גם יכול להיות כלים בכלליות. כן, כלי גם. גם כלי רגיל. If you could learn one instrument, what would it be? אם היית יכול ללמוד כלי נגינה אחד, מה יהיה? If I could learn any instrument, it would be the guitar. זה אומר שאם הייתי יכול ללמוד איזשהו כלי, הייתי מעדיף לנגן בגיטר. As a businessman, do you prefer to have meetings via Zoom or via face-to-face? יעני, אתה מעדיף לעשות פגישות דרך Zoom או דרך פנים מול פנים? I prefer learning via Zoom to learning in person. Would you rather live without Netflix or without YouTube? I would rather live without Netflix. Okay, so מה היית מעדיף לחיות ללא? הייתי מעדיף לחיות ללא Netflix. Okay, me too. I would rather live without Netflix. Why? Because on YouTube, you can find almost everything. כמעט יש את הכל. Would you rather have winters with a lot of snow or a lot of rain? האם היית מעדיף שיהיה חורפים עם המון שלג או המון גשם? I would rather have winters with a lot of snow. אני הייתי מעדיף חורף עם הרבה שלג, כי בישראל there is no snow where we live, but there's snow up north only. Yeah, and in Jerusalem, yeah. I think it all melted though. Yeah, it was one night of big snow. It looked magical. All right, so באנגלית יש לנו שתי דרכים לבטא עדיפות. יש לנו את הדרך שזה היפותטי, ויש לנו את הדרך שזה נגיד עובדתי. משהו שזה באמת, אוקיי? So אם רציתי להגיד שזה משהו שאני הייתי מעדיף, נשתמש בביטוי would rather. So בוא נשתמש במשפט, בוא נגיד I would rather go running than watch TV. يعني אני הייתי מעדיף ללכת לרוץ או ללכת בריצה מאשר לראות או לצפות טלוויזיה. So מדברים על שתי מצבים שהם היפותטיים. תקשיב לאיך אנחנו מבטאים את זה. I would rather read. אני הייתי מעדיף לקרוא. אבל באנגלית זה נשמע ככה, בעברית. אם היינו עושים את התרגום מדויק, זה אני הייתי מעדיף קורא, או אני הייתי מעדיף רץ. נכון? So אנחנו לא אומרים את ה-to, לעשות. אומרים את זה כמו זה כללי, אבל עם ה-would rather זה אומר שזה היפותטי. אוקיי? Now, ממש חשוב שבגלל אנחנו מנסים להשוות שתי דברים, אנחנו צריכים להשתמש במילה than. Than זה מאשר או יותר, או זה דרך לפרק אותם, להגיד שמשהו זה יותר יקר מהאחרת. So now, אם רצינו לבטא משהו באופן עובדתי, נגיד, היה לי מספיק חוויות עם זה, או מספיק שאני יודע מה אני אוהב, נכון? אני יודע מה אני מעדיף. לא אומרים I would rather, אני אומר I prefer. So בוא נשתמש את הביטוי מקודם, אמרתי קודם, I would rather go running than watch TV. Right? So now אני אגיד, כי אני יודע כבר שאני אוהב, ואני אומר נגיד שזה משהו שאני ממש ממש מעדיף, כללי, I prefer running over watching TV. So אני מעדיף ריצה או לרוץ יותר מלצפות טלוויזיה או צפיית טלוויזיה.
מה אתה ממליץ לתלמידים שלנו כדי לא להתבלבל בין would rather ל-prefer? איזה כללים לחשוב עליהם באותו רגע? אם זה משהו שיש לך מספיק חוויות, ואתה יודע מה אתה מדבר עליו, נכון? משתמשים ב-prefer, כי זה עובדתי. ואם זה משהו שאתה אולי עשית את זה כמה פעמים, או אתה לא בטוח, אומרים would rather, כי זה היפותטי או בעתיד, נכון? So, זה מתי שיש לנו בחירה שלא יודעים, או בעצם יש אפשרות שאתה תבחור אחד מהם, זה יכול להיות שניהם, או prefer זה מתי שאתה בול יודע מה אתה רוצה. משהו מוזר עם המקרה, עם prefer, יעני מעדיף בכללי, זה אנחנו משתמשים עם הפועל, עם ה-ing, נכון? reading or running. I am running, זה אומר אני רץ עכשיו. אבל אם אנחנו ניקח רק את המילה running, זה יכול להיות להשתנות בפירוש. אז running לבד זה ריצה. אנחנו לא אומרים שזה פועל, זה בעצם השם של המקצוע של הפעולה. נכון. אתה מבין? So, I prefer running, זה לא אומר, בעברית זה מתורגם באופן הכי בסיסי, אני מעדיף לרוץ. אבל באופן הכי מדויק, אני מעדיף ריצה. נכון. אוקיי? So, מזה אנחנו מדברים על לרוץ ריצה כמו זה דבר, זה לא בעצם פועל. So, מזה זה עובדתי, זה לא אומר שזה עכשיו. So, בואו ננסה כמה דוגמאות, ואני רוצה להסביר למה המקרה הזה קורה. בואו נשתמש את הביטוי They prefer living in a villa to living in a flat. Now, במצב הזה השתמשנו במילה to כדי להתחבר חיים בווילה, living in a villa, to חיים בדירה. אבל בארצות הברית אנחנו לא מדברים ככה, אנחנו משתמשים במילה over, שזה בעצם מעל. So איך אני אגיד את זה? They prefer living in a villa over living in a flat. So מה זה בעצם אומר? זה אותו דבר, אבל נגיד בעצם מעל. Now, למה זה חשוב בשביל אמריקאים? כי בשבילנו להגיד They prefer living in a villa to living in a flat. קצת נשמע שהם גרים בווילה, או הם מעדיפים חיים בווילה, כדי חיים בדירה. או הם מעדיפים חיים בווילה כדי לחיות בדירה. נכון. אוקיי, so זה טיפה מוזר. Now, אנחנו גם יודעים שאפשר להגיד לפעמים They prefer to live. נכון? They prefer to live in a villa, זה גם בסדר, הם מעדיפים לחיות בווילה. אבל אם אספנו, they prefer to live in a villa to live in a flat, זה גם, הם מעדיפים לחיות בווילה כדי לחיות בדירה, שזה לא מובן. So, אנחנו משתמשים בג'רנד, את השם של הפעולה, נגיד הפועל עם ה-ing, אבל זה לא עכשיו, כדי לחלק את זה ולהגיד שהם שתי דברים, נכון? וזה לא כדי לעשות את הדבר השני. Alright? James prefers to work in groups, or if you like it working in groups, to working alone. אז במשפט הזה אנחנו רואים שג'יימס מעדיף לעבוד, שיכול להיות בעצם to work or working, בקבוצות מאשר לעבוד לבד. כן, עבודה לבד. עבודה לבד. אפשר להגיד אפילו ג'יימס מעדיף עבודה בקבוצות מאשר עבודה לבד. כן. אבל אם אני מוסיף את ה-to, זה לעבוד. So, James prefers to work, or James prefers working in groups over working alone. כי אם אמרנו, James prefers to work in groups to work alone, זה נשמע שהוא עובד בקבוצות כדי לעבוד לבד, שזה לא הגיוני. Alright, Josh, הבאנו כמה דוגמאות יפים, למדנו קצת על Gerunds, ואיך משתמשים בעצם בפועל, איך הוא משתנה, to work, working, to run, or running בעצמו, המשמעות השנייה, כאילו יש לכל אחד משמעות, וגם את ההבדל בין over ו-to, בארצות הברית אומרים over, מעל, באנגליה ובשאר דוברי אנגלית, או בעצם אומרים to.
כן, שזה יותר מאשר. נכון. אוקיי, וסיכום, איך, אנחנו למדנו גם את העדיפויות, would rather or prefer. זה פשוט צריך לחשוב ש-would rather זה תמיד משהו שזה היפותטי, ומשתמשים בפועל באופן כללי. נגיד, לא to read, לא reading, read. מעדיף קורא. אני יודע שזה נשמע מוזר בעברית, אבל ככה חושבים באנגלית, ככה מדברים. ואם זה משהו עובדתי, שזה לא היפותטי, זה משהו שאני יודע כבר, אני אגיד I prefer reading או to read, אבל חשוב לדעת ש-reading מעדיף אם יש לך משהו נוסף להשוות אותו. כן, בדיוק. Now, יש לי דוגמה ממש טוב שאני רוצה לסיים עם, כי זה דרך די טוב להשתנות, או זה דרך די טוב להבין את השינוי ביניהם. את השינוי, כן, בין would ו-prefer, בדיוק. So, Ariel, do you prefer living in the countryside or on the beach? יעני, מתי שאני שואל אותך את זה, האם אתה מעדיף לחיות? אני שואל את זה כמו, כבר יש לך מספיק חוויות בשניהם ואתה יכול לבחור. אבל אם היינו מדברים באופן היפותטי, אני הייתי אגיד, would you rather live in the countryside or live on the beach? כי לא, אין לך מספיק חוויות, ואנחנו מדברים באופן היפותטי. אוקיי. So זה דוגמה טוב. מאוד טובה. אם משתמשים ב-prefer, זה כמו אנחנו יודעים על זה כבר, ו-would rather יכול להיות שלא יודעים. שלא יודעים על זה, שבכללי. אוקיי, אז תודה רבה לסיכום. תודה רבה. אנחנו נחזור שבוע הבא עם פרק נוסף. תודה לכל המאזינים שכותבים לנו. אנחנו גם עונים בפייסבוק, באינסטגרם, בוואטסאפ, במייל. אתם יכולים ליצור איתנו קשר לכל מיני נושאים או שאלות שיש לכם לגבי הפודקאסט, או נושאים שאתם רוצים שאנחנו נדבר עליהם, גם בתחום העסקי. אנחנו כאן. We're here, right? We're here. We're here always, אנחנו מלמדים and generating content all the time. אז תודה רבה לכם. We'll see you guys next week. And then we should say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.